אנחנו אקולייף, ועכשיו כמו בכל יום חמישי אנחנו דואגים לגינות הביתיות שלכם ביחד עם אמיר עובדת, מומחה לצמחים וגינות ובעל משתלה. צהריים טובים אמיר, מה העניינים? בסדר, צהריים טובים לך מיכל. שלומך טוב? שלומי טוב, וכמו שאמרתי לך קודם, אני מרגיש התקררות קלה בלילה. אז כמו שאמרתי לך קודם, אתה כנראה היחיד שמרגיש את זה. היום אתה רוצה לתת מהאנשים. לנו, מה זה? אני שוחט מהאנשים איזה שהסכימו איתי גם, אבל איתך זה לא עובד. לא. כן, היום... והיום אתה רוצה לתת לנו המלצות לרענון הגינות והעדניות בהתקררות הזאת, כמו שאתה קורא לה. לא, זה קצת לפני התקררות, כן. כי ביום בכל זאת לא קריר. כן. אז באמת ככה, שי הקיץ עכשיו וחם, והרבה פעמים העדניות או הפרחים ונופים לחול, או רק בגלל החום לא נראה טוב ולא נראה רענן. ועדיין יש לנו זמן עד לשלילה החורפית, שאני משער שעד שככה מזג אוויר ישתנה וכבר יהיה אוקטובר, קצת לקראת נובמבר, יש לנו עוד איזה חודשיים לעבור ככה, והחגים לפנינו צריך שיהיה יפה. אז מה שאני מציע זה מה שנקרא רענון. זה באמת, הדבר הראשון צריך לעשות, ואנחנו תמיד אומרים את זה, זה להקפיד על השקיעה, כי זה באמת גורם מספר אחד לאיך הצמחים נראים עכשיו טוב או רע, ואני מדבר בעיקר על הפורחים, המקשטים, הצבעוניים, בעיקר סובלים אם לא מדייקים. ואם את זוכרת הכלל שלנו, כשלך אפילו קצת עדיין אנחנו לא משקיעים במיוחד שלך מאוד, וכשיבש אנחנו משקיעים לרוויה. הסיבה לכך שתרצנו אותה בעבר, שפטריות שנמצאות בכל מקום מסגשגות בתנאים של חום גבוה ולחות קבועה, ולכן דווקא עכשיו אנחנו נקפיד להשקיע רק כשיבש באמת. הדבר השני שנעשה, אגב, כשיבש להשקות לרוויה, לא להשקות טיפלה. לא להשקות לרוויה ולא להשקות ל... לא להשקות טיפלה, כשיבש כבר להשקות לרוויה. מתי אנחנו יודעים כמה זה לרוויה, ואנחנו לא הורגים ומטביעים את הצמח שלנו? אז אם מדובר בדרך כלל במיכל או בעציץ, אז עד שמתחיל לטפטף מלמטה, אז הוא תישאר ונו, כמו שצריך. אם נשארים מים בתחתית והיא נמוכה, זה בסדר. אם היא גבוהה וזה מים לכמה ימים, אז זה רוקן. אוקיי. שלא יהיה מתה שעודף מים. אוקיי. דבר שני, להימנע מהרטבה של העלים, עוד פעם, פטריות וכל מיני כאלה מסגשגים להם בחום ובלחות הזאת. כשהעלים רטובים, משקים בלילה נגיד או בערב, יש להם עד הבוקר המון שעות שהעלים עדיין לחים מאוד. כן. פטריות ומזיקים וכל מיני מסגשגים, אז זה זמן מאוד טוב להם. לכן, כדאי או להימנע מהרטבת העלים, או להשקות ככה בבוקר, כדי שהשמש מיד תגיע ותייבש אותם, שלא יהיו המון שעות לחוץ, זה תקף גם לדשא. זה שגם עכשיו סובל ממחלות. באמת, גם אתה יודע שעדיף להשקות בבוקר כדי שלא יצבור כל מיני מסגשגים, כמו שאתה קורא להם? בדיוק, זה שעות ארוכות שהחרקים עדיין מסגשגים להם וחוגגים. אם אנחנו משקים בבוקר וזה מיד העלים מתייבשים ולא במצב של החוץ, אז אנחנו מונעים את זה בעצם. והדבר השלישי זה בעצם לרענן פיזית, זה להוציא את כל מה שמת או נרכב ונראה לו טוב, להוסיף קצת פרחים יפים מחדש, בעצם ליצור למראה רענן שוב מחדש. לפני החגים גם אני מזכיר, ויש עוד זמן לעומתיים של החורף. ואם מרעננים, אז אני מציע, וגם את זה הצעתי בעבר מבחינה רעיונית, יותר בעצם צבעים לבנים, בהירים, שקטים, שלא חמים בעין, והם בולטים ערב, כי עכשיו אף אחד לא יושב במגינה או במרפסת במהלך היום. אני הכי אוהבת את הצבעים הלבנים, ובכלל בהירים, זה הכי יפה. גם אני חושב פירחוני. בשבוע הבא אתה תהיה כאן עם מתכונים קלים ומהירים למשקאות מעשבי טיבול? נכון, קיצים, צוננים, מרבים, אחלה משקאות. כן, זה טעים? גם החג זה יהיה טוב. טעים מאוד. אוקיי, אז אני מוכנה לנסות. אחלה. את תמיד מנסה הכל, לא? לא הכל, לא הכל. יש דברים שאני לא מנסה. אמיר עובדת, תודה רבה לך. שבת שלום. יאללה ביי. ביי ביי.